האמת היא, הרבה זמן הדברים עוברים לי בראש, אולי זה סוג של הכנה נפשית, ככה חשבתי שהישיבה, לא יצא לי לדבר על עמיחי ונינו, גם שהוא נפל לא יכלתי להגיע להלוויה, ואני מרגיש חובה גם פנימית וגם ישיבתית להקדיש לו את הדברים האלה. עמיחי הוא תלמיד הישיבה, בשר מבשרנו, ממש ככה, חלק מהלב של הישיבה. הוא עלה השמיימה בשמחת תורה, בקרב. אין עוד דבר רגיל שאדם שבא מכותלי בית המדרש, וגם הוא ממש היה מכותלי בית המדרש, יוצא בי להילחם, ואולי זה חלק מסדר גאולתנו. לפני שעליתי, הסתכלתי בתמונה שלו, אז אני הולך לדבר, כי יש כמה ציורים שעולים לי בראש, בתמונות שלו, שזה באמת מבטא את האישיות. אני אגע בשלושה נושאים, ואני מקווה בעזרת השם שאני אזכה לכוון. הנושא הראשון שחשבתי לדבר עליו, שהוא בעצם מתגלה הרבה אחרי, הרבה, כולם ידעו שהוא עושה את זה, אבל זה הכתיבה. הגמרא בבבא בתרא אומרת על רבי יוסף ברדר רבי יהושע, הוא חלש, אינגד, הוא חזר, הוא היה כנראה למעלה בשמיים, חזר. הגמרא בדף ברבת הדף יהוד עמוד ב', ואז היא אומרת, אמר רבי אבא, שאלו את לא, קיצור, שאלו אותו מה קורה שם למעלה, אז הוא אומר, ראיתי עליונים למטה, תחתונים למעלה, מי שפה למטה הוא גדול, שם למעלה הוא קטן וכולי וכולי. הגמרא, הוא שואל אותו, אז מה איתנו? הוא אומר, אל תדאג, אנחנו בסדר. ואז הוא אומר שתי מימרות, ושמעתי שהיו אומרים, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. ואז הממרה אחר כך, ושמעתי שהיו אומרים הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד מחיצתם. שמעתי שאמרו, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. יש מהרש"א מפורסם על זה, שאומר, המהרש"א אומר, שמעתי שהיו אומרים, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, יש לפרש, כי עיקר הלימוד שנעשה בו רושם הוא הלימוד מכתיבת יד, אשר על כן יקראו החכמים סופרים. אדם שהוא כותב, אז כל מה שעובר עליו הוא מצליח לחדד אותו ולהפעיל אותו ולרומם אותו ולהדר אותו על ידי הכתיבה, אז הוא, הלימוד האמיתי שעושה רושם בבן אדם זה הכתיבה. אדם שמצליח לכתוב, זה נכנס ונספק בו בנשמה. עוד יותר מזה, אנחנו יודעים שנוטריקון אנוכי זה התורה שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי זה אנה נפשית כתב התייאבית, את כל כולי הוצאתי בכתיבה. איזה נקודה כזאת שבן אדם מוציא את כל כולו בכתיבה, זה נקודת חיים שהוא מבטא את כל מה שבנשמתו, את כל האוויר שיש לו ואת כל האור החיים שלו הוא מוציא בכתיבה. אמרתי לשיעור ב' שהברבנל שואל בהתחלה לכל המערכה של הנביאים, הוא שואל למה, מה ההבדל בין נביאים לכתובים? אז הוא אומר, מה תגיד, כתובים זה כי זה כתוב על ספר? כל הכבדה לצפרים, גם התורה וגם הנביאים נכתבו על ספר, למה הכתובים נקראים כתובים? אז הוא אומר שמה שמייחד אותם, הוא אומר ככה, אבל נקראו כן להעיר על מדרגתם, על מדרגתם ומה שהיה השפע בהם, רוצה לומר לא שהיה מדרגת המדברים עליהם במה שיראו צורות נבואיות, ולא בשישמעו דברי אלוקים חיים. אלא כי אם באותם מעלת רוח הקודש, אבל לא רוח הקודש רגילה, זה רוח הקודש עניין אישי אשר ילווה לאיש ויעוררו, כמו שאומר הרמב״ם, דברי תשירות ותשבחות. ואז אומר, הנה אם כן הכוונה בשם כתובים להגיע, להודיע שנכתבו הדברים ההם על ספר, לא היו בעל פה, הם נכתבו ברוח הקודש, ושלא היה רוח האלוהי איתם, כי אם בכתיבתם. הכתובים זה שהרוח הקודש מופיעה בך ואתה מוציא מכתב את כל הכוח הנבואי הגדול, הנבואי, הרוח הקודש שיש בך, נבואה זה משהו אחר, ואתה מוציא את זה על כתב, זה משהו אדיר, זה כתובים.
שאת הרוח הקודש, את כל האהבה שיש להם, הם הורידו לכתב. זה לא היה רק בדיברי, זה היה בכתב. זה הגילוי של כתובים, זה תהילים. ראיתי משהו של הרב ציודה באור נתיבתי, ואמרתי, זה ממש עמיחי, ממש. מדבר על ניב ההתבטאות. הוא אומר, כפי מה שמורגש במעמקי הלב, הצורך לבטא דברי ההרגשות והמחשבות לעצמו ולאחרים. יש למישהו צורך לבטא, אני רואה אותו, זה מה שהציור שהוא כותב, לבטא את ההרגשות והמחשבות לעצמו ולאחרים, אבל מה? בתור צורך עצמי ענייני, לא לשם בקשת תועלת הנאה ממשית או כבוד מדומה. הוא בכלל לא רצה לפרסם את זה, זה לא איזה נקודה, הוא עושה איזה צורך, איזה קריאה נפשית לכתוב, הוא לא חלם בכלל שמישהו יקרא את הדברים האלה. זה איזה נקודה כזאת שאדם יש לו איזה הנבואה רוחנית גדולה ותמירה שהוא מוציא אותה. אז הרב ציוד אומר, לא לשם בקשת תועלת הנאה ממשית או כבוד מדומה. כן מקבל צורך זה ערך של חיוב הנמשך מתוך ציווי פנימי המופיע בתכונת הנפש ודבק בה. יש לו איזה ציווי פנימי שאדם רוצה לכתוב, וההתעכבות מלו מתקרבת לדוגמה של כבישת נבואה. הרב ציודה אומר שיש לך איזה משהו לבטא אותו, לכתוב אותו ולעורר אותו, ואתה לא לשם איזה כבוד מדומה, אלא צורך פנימי עמוק, ואם אתה לא תכתוב את זה, זה כבישת נבואה. אני אומר, מי שרואה את כל הדברים שעמיחי כתב, זה ממש ככה נראה, עמיחי בנינו, זה נראה כל ממש עניין צורך פנימי נבואי, ואני אומר, אולי זה קריאה לנו, שנבטא, נוציא מעצמנו כוחות חיים של כתיבה, של איזה גילויים שיש לנו, לא לפרסם, לא לזה, לא צריך גם להגיד, אפילו לא חייבים לכתוב, אבל לבטות את העומק הפנימי. הנקודה השנייה שעלה לי בראש, זה שמיים וארץ נשקי הדדה. זה ממש נקודה שמצד אחד בן אדם נמצא במחשבות גאוליות, בנצח, בדברים כלליים, ומצד שני הוא הכי חבר, הכי נחמד, הכי טוב. השילוב הזה של אדם עם שאיפות גדולות שחי חיי נצח, מצד שני אכפתי כזה, זה נראה לי שכל הישיבה מבוססת על הנקודה הזאת, ישיבת אלון מורה. אנחנו חיים כל הזמן במתח הזה של הרצינות והאידיאלים הגדולים, ומצד שני להיות חברים. אני חושב שאם הייתי אפילו לא צוחק, זה מבחינת עמיחי הוא דוגמה, זה לא מליצה, לתלמיד הישיבה באופן המלא שלה, באידיאל שלה אפילו. איזה נקודת חיים כזאת שבאמת אנחנו חכים להיות אנשים גדולים, זה להיות רציניים בישיבה. זה לא צחוק, זה להיות רציני. מי שרואה היה התמדה באמת גדולה של ישיבה רכונה ועמל ורצון להתקדם. אבל מצד שני היה הכי חבר, הכי מצחיק, הכי זה. וזה הדבר הכי עדין שמנסים לעשות. זה תמיד גם בישיבה, אתה אומר, צריך להיות גם אנשים טבעיים, איך אנחנו אומרים, בריאות, זה צריך להיות. זה לא סותר, זה שני הדברים שאנחנו מייצרים פה, גודל, ומצד שני, חברות. זה הדבר, המשימה הכי קשה, לפעמים הגודל עולה, לפעמים החברות מנצחת. אנחנו בדיוק כל הזמן בתפרים האלה, ואנחנו נמצאים בתזוזה הזאת, וזה הדבר השני שעולה לי. גם אני אגיד לכם, אמרתי, אני הייתי כזה ברחון וזה, אמרתי, אני אסתכל על התמונה שלפני שאני רואה, אני רואה את החיוך המרוח על זה, אמרתי, אוי, זה הורס לי את האווירה שאני רוצה לקראת, טוב, כי זה עמיחי, כי באמת, התמונה השנייה הוא רציני כזה, כי זה באמת שניהם, וזה הנקודה השנייה. הנקודה השלישית, אני אגיד אותה בקצרה ונסיים, זה עולה לי מיד בראש שאני רואה אותו, חיוך בישני, ועיניים בורקות פתוחות. הנושא הזה הוא התמימות. אני נפגשתי עם זה כל שבוע שקראתי בבית את הספר עזר סימן טוב, העיניים שלו ברקו,
התמימות הזאת שהיא נקודה כזאת של מישהו שאומר, אני מוכן לקבל, אני לא אכפת לי מעצמי, אני מוכן להשתנות, אני מקשיב, אין משחקי כבוד, זה מה צריך לעשות, מה האמת, המון ברורים יכול להיות, יש אנשים חושבים שתמים זה ככה ללכת, לא, תמים זה ברורים, אבל זה בלי לעשות בתמימות, להגיד הנני, זה תמימות, הנקודה הכי גדולה שיש תמימות, היא שאתה, מי שאתה בלי לעשות חשבונות לאחרים, מי שאתה, זה הנקודה, אני לא נעים לי, כל פעם אני נזכר בזה, אמרתי את זה לבנייה, אני נזכר שצעקתי עליו, הוא רצה להתקבל למטכ"ל וזה, והוא היה קצת דובר, צעקתי לו, תפסיק אתה, גדודים זה הכי טוב, ככה צעקתי. אז הוא בא אליי אחרי יום, אומר לי, הרב, אני שלם לחלוטין עם כל מה ש... אני, עד היום אני אומר, למה צעקתי ככה? טוב, זה היה בחביבות, כן, אבל לא, זה רק נסכם, אני אקריא מה שתכננתי להגיד ב-30, אני אקריא את זה ונסיים. עמיחי, רואה את פניך הנבוכות עם חצי חיוך, מצד אחד חריצות והתמדה, ומצד שני רוחב ונשימה. רצית להתקדם בקצב שלך, בעצם רצית להיות אתה. בכתיבה מצאת מרגוע לנפשך, שם הוצאת את נשמתך וקו אחד מקלסטר פניך לא כיסית. כמובן הכל בצנאה ובחיוך מבויש שמגלה ענווה. הדיוק שבכתיבתך מבטא את הדיוק שבנשמתך. בירורים ביררת מה כדאי ומה נכון, מה התפקיד, רצית להיות שלם. היום אנו יודעים שהבירורים הם מפני שהנשמה שלך הייתה גדולה מהעולם הזה, היה קשה לה להצטמצם. ורק כשהיא מצאה את הנתיב של עצמה היא נרגעה, ואז לבירור הבא. לא מנוכר היית עם העולם, להפך, שיא הזרימה, הכי חבר, הכי מטייל, הכי שמח, ובאותה נשימה צריך לדייק. אבל לא רק דיוקים, נשמתך רצתה גאולה, רצתה ארץ ישראל, רצתה תורה גדולה. הרי אתה זרע תרשישים, התת אוזן לכל נשמה גאולה, לכל הזרמת חיים בריאה שמלאה אהבה, היית מבחירי הבנים בגוף ובנשמה. ואחר כל זה, אם מצד אחד דיוק, ומצד שני מרחבים, ומצד שלישי כלילות ושמחה וחיבור לחיים, ומצד רביעי גאולה וישועה, היה עוד צד אחד שמשלים את התמונה. תמימות. כשהיינו קוראים על עזרא סימן טוב הכובס, עיניך ברקו, ניצות של הזדהות. כי בתמימות אין זיוף, יש למות, יש חברות, יש אהבה, אהבת השם ואהבה לאנשים. ולכל הברואים, כזה היית, אוהב ומתגעגע שחר.